התפרקתי על הרצפה במלון וישר יצאנו לדרך. לקחו לנו את אבא. בנותיו של יוסי יוספיה, בן 60, לא מאמינות שאביהם נרצח אתמול בחדר המדרגות בידי מי שהיה קרוב משפחתם עד לא מזמן. והכל על פי החשד בגלל שאחותם החלה בהליך גירושין מבעלה. אבא של גיסי ידע את זה. הוא תכנן את זה. לא נשמעו צעקות מחדר המדרגות, רק יריות. ואז שמעו את אבא שלי צועק, תעזרו לי. זה קרה אתמול סמוך לשעה 10 בבוקר. החשוד צב בן 70 הגיע לבית המשפחה כדי לפגוש את נכדיו, שנמצאים כעת אצל משפחת קלטו. אחותי ניסתה לצאת חוצה כדי לבדוק מה קרה. היא פתחה את הדלת. שלף אליהם את האקדח. ואז אמא שלי סחבה אותה פנימה, כדי שלא יקרה לה משהו, הם סתרקו את הדלת, והמזל שהוא ירה בדלת ולא בהם. עקב מצבו הנפשי, לפני חודש וחצי נפרדה הבת מבעלה שלא הייתה נשואה בעשור האחרון. היא התנתה את פגישותיו עם ילדיהם בנוכחות בן משפחה נוסף. במשפחתו של הבא לא התלהבו מהרעיון, ונוצר מתח רב בין המשפחות. הוא רצה להרוג את כולם. כשהוא ראה שהוא לא יכול יותר להיכנס אליהם הביתה, הוא חזר לאבא שלי והוא המשיך לראות בו, והבנו מהרפואה המשפטית שהוא פשוט ירה בו בכל הגוף, ולאחר מכן הוא פשוט הלך בקור רוח. הטרגדיה הקשה הזאת תפסה את משפחת יוספיה בעיצומן של חגיגות אחרות שהיו בפתח. אסתי עמדה להתחתן בעוד שבועיים, אחותה הדס נמצאת בשלבי הריון מתקדמים. הילד שלה שראה את האקדח, הוא לא מתאושש. גם במשפחתו של החשוד ברצח נשארו עמומים מאיש המשפחה הנורמטיבי לכאורה, שבין רגע הפך לחשוד ברצח ובניסיון רצח, שעלול להיכנס לכלא עד סוף ימיו. אנחנו מרוסקים, אנחנו שבורים, אנחנו מרגישים באבל גם בשביל המשפחה השנייה, גם בשבילנו. אנחנו כל היום בוכים. נשמע, הבן שלי מאוד מאוד אהב אותו. אמר, אני תמיד אהבתי אותו כמו אבא. מה היה שם אבל אתמול, את יודעת? אני לא יודעת כלום. ואני רק אומרת לך, היינו אמורים ללכת לחתונה של הבת שלהם עוד שבועיים. אנחנו שבורים בשביל בעלי. שבעלי פשוט הפסיד את החיים שלו. באמת, בן אדם שלא היה רוצה דבר כזה בחיים, זה אולי משברון לב. החשוד הציג במשטרה את גרסתו לאירוע. לדבריו, המנוח הוא זה שהתגרה ודחף אותו, והוא הוציא את אקדחו רק כדי לאיים עליו, ובלי שהתכוון נפלט הכדור. לתאר סיטואציה אחרת לחלוטין ממה שעולה במשטרה. הוא לא חשב בכלל שהאקדח הזה מסוגל להמית. מדובר מבחינתו באקדח שהוא סוג של רובי אוויר עם כדוריות קטנות, והחקירה היא באמת רק בראשיתה, וימים יגידו. ידעת של אבא שלך יש אקדח? נראה לך, מי ידע דבר? אף אחד לא ידע כלום, אם מישהו היה יודע, אני אך שהיה נותן לו לצאת מהבית. ידעתם שהוא הולך לשם בכלל? מה פתאום, שמח איתנו, שקרה פה זה היה תורה. הבן אכן נעצר, הוא היה בחקירה ארוכה אתמול, לא היה לו שום שמץ של מושג למעשה שזה מה שקרה. הלקוח שלי פשוט מרוסק. בית משפט השלום בתל אביב העריך את מעצרו של החשוד בתשעה ימים. הלווייתו של יוסי יוספיה התקיימה מוקדם יותר בבית העלמין בקריית שאול. שתי משפחות, שכל אחת בדרכה, תצטרך להתמודד עם המציאות הקשה.